אחרי סערת החוק הפולני, עכשיו מגיעה הצעת חוק בליטא שעלולה לצמצם את חופש הדיבור סביב מעורבות הליטאים ברצח יהודים. על רקע המתיחות עם פולין, פורום יוצאי פולין דורשים מהנשיא ריבלין שלא לצעוד במצעד החיים. הנה כתבתה של עדי דניאל. ימים ספורים לפני שבארץ יציינו את יום השואה, החקיקה האירופית סביב הגבלת השיח בסוגיה ממשיכה לעורר עדים. בליטא, כמו בפולין ואוקראינה לפניה, מתכוונים להעביר בימים הקרובים חוק שנוי במחלוקת, שמטרתו לצמצם את השיח סביב המעורבות הליטאית בהשמדת יהודים במהלך השואה. עיקר הסערה, סביב ספרו של הסופר וצייד הנאצים אפרים זורוף. מתוך 220 אלף יהודים שחיו בליטא בתקופת השואה תחת הכיבוש הנאצי, 212 אלף נרצחו, ובמקרים רבים על ידי השכנים שלהם, ובהרבה מאוד מקרים על ידי הליטאים עצמם. לפעמים אפילו בלי שאף גרמני היה נוכח. גם בארץ, סערת החוק הפולני מסרבת לשכוח. לקראת יציאתו של הנשיא ריבלין לפולין, יש מי שקוראים לו להחרים את האירוע ולא לעמוד בראש המשלחת למצעד החיים, זאת כדי שלא לתרום לנרמול היחסים עם הפולנים. כוונתו של הנשיא ריבלין להשתתף במה שמכונה מצעד החיים היא טעות קשה ביותר. פולין בעצם הכריזה על עצמה באופן הכי פורמלי שיכול להיות כמדינה מכחישת שואה. בכך מדובר, כשהנשיא ריבלין נוסע לפולין ומשתתף שם במצעד החיים, הוא נותן לגיטימציה למדינה הזו. מלשכתו של הנשיא ריבלין נמסר כי הוא לא יבטל את הביקור, אך התייחס בנאומו באושוויץ לחוק הפולני. מכל מקום, אין ספק כי אירועי יום הזיכרון לשואה ולגבורה יעמדו השנה בסימן היחסים המתוחים בין ישראל והפולנים.